המלך נח לו, הבטן שלו שמנמנה, הוא נרדם. עפה ועפה ומזמזמת לה, ועוקצת את שלמה דווקא באף. עוקצת. אוי! שלמה מתעורר. משהו קרוב באף, וזה מאוד כואב, והדבורה עומדת קרוב. והוא שלמה. והיא מאוד מפחדת, והיא מבקשת משלמה מחילה. סליחה, שום סליחה! את עקצת אותי באף וזה מאוד כואב. סליחה, אני בטוחה. שלמה המלך סלח לדבורת הדבש. לא תקצי אותי יותר? מבטיחה שלו. הוא לא מאמין לה, אבל הוא משלח את הדבורה. והוא הולך לישון, אוי, כואב לו, והאף הופך להיות בטטה. אתם יודעים מה זה בטטה? זה תפוח אדמה ענק. והוא מאוד מאוד מכוער, והוא לא יוצא מהארמון, כי כולם יצחקו עליו. עבר חודש, עבר שנה, עברו כמה שנים. שלמה המלך שכח לגמרי מהמקרה, והוא הזמין מלכה יפהפייה. מלכה הכי יפה וחכמה בתבל. למלכה הזו קראו מלכת שבא. איפה היא מלכת שבא? איפה מלכת שבא? לא אמרנו מי מלכת שבא? הנה, הנה מלכת שבא. אתה מלכת שבא. אני מצלם. מלכת שבא. אני לא רוצה שזה... מלכת שבא. מלכת שבא. מלכת שבא הגיעה, ושלמה המלך רצה לעשות עליה רושם טוב. והוא סיפר לה כמה שהוא אוהב חיות, והוא בכלל מדבר כמו החיות, הוא יכול לדבר איתם. והוא אמר לה שהוא חכם. אז מלכת שבא חשבה, הוא חכם? אני אשאל אותו חידה. והיא אמרה לשלמה, לך רגע לארמון, אני אסדר לך כאן חידה, אם אתה פותר אותה, אני מתחתן איתך. שלמה הלך לארמון, ואז מלכת שבא שמה שתלה בערוגה פרחים. חלקם, או כולם, היו פרחים לא אמיתיים, מלאכותיים, נכון. ורק פרח אחד היה אמיתי. ואז שלמה חוזר, ומלכת שבא שואלת אותו את החידה. יש פה פרחים. 4 פרחים. יש פה 5 פרחים. 5. אני רואה 5 פרחים. 5 כן? הם נראים לי מאוד יפים. מה החידה? אחד מהם פרח אמיתי וכל השאר אין. שלמה המלך פוחד מאוד. שלמה המלך לא יודע. הוא מסתכל, פרח כתום אמיתי לגמרי. פרח כחול יפהפה. פרח ירוק ולק. איך אני יכול לדעת? אוי ואבוי, מלכת שבא לא תדע שאני לא כל כך חכם. היא תחשוב, מה היא תחשוב עליי? ואז פתאום הדבורה חוזרת, עוברת מפרח לפרח ומריחה. שלמה המלך רואה את הדבורה, נזכר בה, אולי תעזור לי? אחרי שהיא גומרת ועוברת בין כל הפרחים, היא מסמנת למלך את הפרח האמיתי. ועפה. שלמה המלך, וואו, באמת הדבורה הזאת עוזרת לי. והוא בא למלכת שבא ואומר לה בביטחון, נכון שזה הפרח האמיתי? נכון מאוד, אז זה נכון מה שמספרים ששלמה המלך הוא החכם באדם? והמלכה, מלכת שבא לא ידעה שבעצם מי עזרה למלך? הדבורה. נכון מאוד. וזה הסיפור של שלמה המלך והדבורה. תודה רבה לכם.